יש מימרה בשם הצדיקים שאומרים שמגיע פורים, אנחנו עכשיו כבר בבחינת פורים. פחות מ-24 שעות זה נקרא תוך כדי דיבור לפורים כבר. אז הצדיקים אומרים שמותר לעיין, ללמוד את ענייני פורים קצת יותר בעומק מאשר בדרך כלל. מותר קצת להתבונן גם בפנימיות הדברים. היום בעזרת השם נלמד קצת, נלמד נושא. של פורים שהוא קצת יותר התבוננות עמוקה ממה שבדרך כלל אה, לומדים ככה הצדיקים אומרים שיש היתר בפורים זה נקרא אנחנו כבר ממשיכים את הבחינה שנקראת נכנס יין ויצא סוד אנחנו אומנם לא שותים כרגע אם היינו צריכים לנהוג בחזרה היינו שותים אבל אנחנו צריכים לנהוג בחזרה אז, אה, אז יש כזה אבל בחינה כזאת כבר אפשר קצת אה, לדבר והיום נדמונן, נלמד קצת למעשה מהו העומק והפנימיות של כל העניין של פורים. פורים זה, הזכרנו את זה בשבוע שעבר, כתוב שחז"ל אומרים עתידים כל, המיג, כל הספרים להתבטל, מגילת אסתר לא, עתידים כל המועדים להתבטל ופורים לא. אז משהו רואים מלשון חז"ל, רואים שיש פה משהו מיוחד, יוצא דופן. מה המיוחד בפורים, איך זה נמשך, מה הסוד, מה הנס של פורים, היום נסתכל בזה בפנימיות של, של הדברים. נתחיל בשאלה, השאלה הזאת מופיעה בשני מקומות, הבן איש חי בספר שנקרא רב פועלים, הוא שואל את השאלה הזאת והוא עונה תשובה, והשאלה מופיעה בעוד מקום בספר שנקרא נהר שלום של רבנו הרשע שכידוע במאות שנים האחרונות היה מגדולי גדולי המקובלים שאלו אותו את השאלה הזאת. היו חכמי המערב, זה היו מקובלים מאוד גדולים בתוניס שהיו שולחים ל, לרשש שאלות. אז הש, בשאלות שהם שואלים אותו חכמי המערב מופיעה גם השאלה הזאתי, אבל הרשש לא ענה להם תשובה. הרשש ש, כנראה, אנחנו לא יודעים בדיוק למה הוא לא ענה להם תשובה, אבל אולי הוא ראה שלענות להם תשובה זה יותר מדי, יותר מדי לעומק, אז לכן הוא לא ענה להם שאלה. אבל השאלה לכאורה היא נראית שאלה פשוטה, השאלה פשוטה, בעצם ככה שואל הבן ישחי בספר רב פועלים, הוא שואל שאלה, למה אנחנו עושים את פורים בחודש אדר ולא עושים את פורים, מתי? בניסן. בפסח, בניסן, בפסח, שצריך להיות, פורים צריך להיות בפסח, הבן ישחי אומר אין מערבים שמחה בשמחה, מה נעשה בכל המועד פסח נעשה את חג פורים, זה לא מסתדר ביחד אז דחו את זה לחודש אדר אבל התשובה של הבן איש חי זה על זה כמו שזה נקרא תשובה על פניו בפשט מאוד פשוט של הדברים יש בזה מסתתר פה ולמעשה נקודה מאוד מאוד עמוקה להבין מדוע למעשה עושים את פורים בחודש אדר ולא בחודש ניסן לכאורה היינו יכולים היינו יכולים לשאול את, להקשות על הבן איש חי למה אתה שואל את השאלה הזאתי הרי המלחמות של, של היהודים כנגד הגויים זה היה בחודש אדר לכן עושים את פורים בחודש אדר מה מפריע בעצם לענות את התשובה הזאת במגילה כתוב ג' באדר נלחמו בי"ד באדר בכל המקומות נחו ואז עשו י"ד באדר בכל המקומות בשושן היה עוד יום אחד של מלחמות ונחו בט"ו לכן יש לנו יומיים פורים כמו שידוע בכל העולם זה נקרא הרי הפרזים זה בי"ד באדר, זאת אומרת זה מחר בערב מתחיל, ואילו בערים המוקפות תחומה מתקופת יהושע בן נון, שלמעשה היום יש רק עיר ודאית אחת מתקופת יהושע בן נון, רק ירושלים זה ודאי, כל, יש עוד כמה ערים ספקות קוראים יומיים, אבל למעשה עיר ודאית זה רק, זה רק, רק ירושלים. אז, ה, אז ה, למעשה הבן ישחי היה יכול להגיד המלחמות של, אמיס, של היהודים כנגד הגויים היו בחודש אדר לכן עושים את פורים באדר. אבל אנחנו רואים שהבן ישחי לא אומר את התשובה הזאת. אז צריך להבין באמת למה הוא לא אומר את התשובה הזאת. לכאורה זו התשובה הכי פשוטה הייתה להגיד. עכשיו פה היו מלחמות לכן עושים את זה זכר לניצחונות ולישועה שהייתה לעם ישראל ורואים שהבן ישחי לא מתרץ את זה. הבן ישחי אומר אין מערבים שמחה בשמחה. זאת אומרת למה לא עושים את זה בפסח? כי אי אפשר לעשות שני חגים באותו זמן. אבל אם היה אפשר, לפי זה מה אנחנו מבינים? שאם היה אפשר, אז מתי היינו עושים את פורים? בפסח. אם אפשר לערבב שמחה בשמחה, לעשות שני חגים באותו זמן. ולפי דברי הבן אישך יוצא, שבאמת היינו עושים את זה בפסח את פורים. מה כל כך נראה לבן אישך, ואנחנו רואים שגם ב... חכמי המערב ששאלו את הרשש את השאלה הזאתי רואים שהם הבינו שבעצם כל העניין של פורים צריך להיות בחודש ליסן, בפסח בעצם מדוע מדוע הם סוברים כך שבעצם פורים צריך להיות בפסח כדי להבין בעצם מאיפה נובעת השאלה שלהם אנחנו צריכים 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 לעשות הקדמות ההקדמה תתחלק לשניים קודם כל נלמד פשט במגילה ואחרי שנלמד את הפשט שבמגילה נראה את הרובד העמוק יותר של הסיפור שמובא במגילה. הסיפור של המגילה זה סיפור היסטורי אמיתי. כך זה היה, כמו שזה כתוב במגילה, בדיוק כמו שזה כתוב במגילה, ככה הדברים היו. אבל הזוהר הקדוש ויותר רבנו אריה הקדוש בשני ספרים, שר הכוונות ופרי עץ חיים, מאוד מעמיקים ומגלים לנו את סוד הדברים. מה בעצם סודם של המאורעות שכתובים במגילה. אבל כדי שנוכל להגיע לעומק הדברים ולעשות קודם כל בוא נלמד פשט של המגילה והפשט הוא בעצם מה קרה ומתי זה קרה. המן הגיע לאחשוורוש והוא בא לשכנע את אחשוורוש שיסכים איתו לגזור גזרה, להשמיד להרוג ולאבד כל יהודי. מדוע המן רוצה את זה? הסיבה היא פשוטה עמלק הוא עמלקי בן המן עמדת הגגי המלכי, אמן הוא עמלק, עמלק לעולם רוצים להשמיד את עם ישראל. זה כל, ה, זה כל המציאות שלהם. הם, הם נושמים וקמים בבוקר רק בשביל שיש להם סיכוי להשמיד את עם ישראל. אם הם היו יודעים שאין להם סיכוי, הם לא היו יכולים לקום בבוקר. זה כל החיות שלהם. זה בעצם הפנימיות, הדחף הפנימי של העמלק. אמן בא לאחשוורוש לנסות לשכנע אותו. הגמרא במסכת מגילה, במדרש רבה, אומרים שהייתה פה שיחה מאוד מאוד לא פשוטה. באמת נראה אחר כך שזו הייתה שיחה של שני מקובלים גדולים מאוד בפרט המן זה היה מקובל אנחנו לא רוצים להגיד אלוקי אבל מקובל קליפתי היה אבל היה במקום מאוד מאוד גבוה הוא ראה דברים מאוד מאוד עליונים המן הוא בא ואומר לאחשוורוש ישנו עם אחד מפוזר ומפורט בין העמים הגמרא אומרת כולו מלא לשון הרע על עם ישראל בוא נשמיד אותם מה אומר לו אחשוורוש אחשוורוש אומר לו תשמע כל מי שניסה להתעסק איתם נפגע. פרעה לא רצה לתת להם לצאת ממצרים תראה מה קרה לו. סנחריב נלחם איתם תראה מה קרה לו. בלילה אחד 180 אלף חילות חי... גיסות, יש אומרים חיילים יש אומרים יותר מתו בלילה אחד. הוא אמר לו אחשורוש אני מפחד להתעסק איתם. אמר לו המן אני אומר לך אין לך מה לפחד. מה למה? אומרת הגמרא מסחת מגילה, ישנו עם אחד מה זה ישנו דור שהוא אמר לו פה עוד דבר אלוקיהם של אלה ישן אתה מפחד מהקדוש ברוך הוא אני אומר לך הוא הלך לישון הרי לכאורה זה מובן הדבר הזה ואחשוורוש מקבל את הטענה של אמן הוא מקבל את הטענה הזאתי והוא מסכים ויסר המלך את, הטבע, את הטבעת ואמר לו העם העם שלך ועשה בו הטוב בעיניך וכל החתום בטבעת המלך אין להשיב, החשבוראש נותן לאמן את הטבעת לחתום על האגרות, להשמיד, להרוג ולאבד כל יהודי, זאת אומרת אין להשיב את זה, אין מה, אין מה לעשות כנגד הדבר הזה. <coughs> אז זה צריך להבין, אמן הוא טיפש כל כך גדול, הוא שותה כל כך גדול עכשיו מה אתה בא? אתה, אתה מספר לך שבראש מה הקדוש ברוך הוא עושה בשמיים ואתה עכשיו גילו לך מישהו גילה לך שהקדוש ברוך הוא הלך לישון אז בוא עד שהוא יתעורר בוא בוא, בוא, בוא נ, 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 נעשה נ, נשמיד את עם ישראל אתה באמת מאמין שהוא הלך לישון? השאלה ככה הגמרא אומרת האם זה פירוש הדברים אז אין לך טיפש יותר גדול מהמן לא ידעת שהקדוש ברוך הוא לא הולך לישון מה זאת אומרת? מה הקדוש ברוך הוא זה בן אדם מתעייף הוא הולך לישון ככה אתה סובר? זה המחשבה שלך? נראה את זה בהמשך שפה כשהוא אמר לו אלוקים של אלה הלך לישון זה הלוואי שיהיה לנו לנו בדור שלנו אלפית מיליונית מההשגה שלו כל כך גבוה הוא ראה אמן, אבל צריך להבין מה הוא ראה מה מה האמן ראה על כל פנים הוא שכנע אותו ובאמת כל, כל זה שהוא בא לדבר עם אחשוורוש ואמר לו והסכים נתן לו את הטבעת ואמר לו העם נתון לך הטוב בעיניך תעשה והוא כתב אגרות מיד אמן כתב אגרות מיד ושלח לכל הארץ להשמיד להרוג ולאבד כל היהודי מתי עוד 11 חודש למעשה מתי זה היה בדיוק שהוא שלח את האגרות אמן זה, זה למעשה כתוב במגילה זה היה בי"ג בניסן זאת אומרת י"ג בניסן הוא שלח את האגרות אמן וי"ג בניסן אם אנחנו נזכר מתי זה יום אחד לפני ליל הסדר, בליל ט"ו, זאת אומרת, י"ג בניסן הוא שלח את האגרות, מתי אנחנו שורפים את החמץ? בי"ד בניסן, בבוקר אנחנו שורפים את החמץ. אסתר נמצאת בהמון אנשים, היא לא יודעת מכל מה שנעשה. מדוע? אסתר זה, כמו שהזכרנו את זה בשבוע שעבר, אסתר בעצמה זה הבטלר העיוור, היא כולה תפילות לקדוש ברוך הוא, היא בכלל לא יודעת מה קורה. מרדכי יודע כל אשר נעשה בשער העיר, יש לו רוח הקודש, יש אומרים אליהו הנביא בגילה לו את הגזרה הזאתי, הוא שולח לאסתר שליח, השליח נקרא במגילה עתך ויש אומרים הרבה, זה דעת, למעשה דעת רוב המפרשים של חז"ל, שזה דניאל הנביא, עתך, הוא שולח את עתך, דניאל, הוא שולח לאסתר להגיד לה שנגזרה הגזרה, מתי זה היה שהוא שלח את השליח מרדכי? זה היה בי"ד בניסן בבוקר כתוב במדרש שעתך הגיע לאסתר היא בדיוק שרפה את החמץ זה בדיוק היה שרפת חמץ אומר לעתך מרדכי לי, אמר לי להגיד לך לה, נגזרה הגזרה להשמיד להרוג ולאבד כל יהודי צריך לפעול מיד אסתר אומרת לו הרי מתי הגזרה הגזרה זה יהיה באדר ועכשיו אנחנו נמצאים בניסן זאת אומרת זה עוד 11 חודש אסתר אומרת לו בסדר נחשוב נתבונן בואו, נראה מה נעשה אני לא יכול ככה סתם ללכת למלך בעצם בפרס בתקופתם מי שהולך לחשור ראש אם הוא לא קרא לו מורידים לו את הראש מיד זה דש זה, זה, לא, זה, הם, זה, זה לפגוע מאוד בחוקי המלוכה ללכת למלך בלי להיכרות זה, זה מה שאסתר אומרת איך אבוא אל המלך אשר לא קדץ ואנוכי לא נקראתי למלך זה שלושים יום אומר לה אתך חזר, אמר את זה למרדכי, מרדכי עונה לתשובה, מה הוא אמר לה מרדכי? הוא אומר לה, את הולכת עכשיו, את הולכת עכשיו, ומי יודע אם לא לעת כזאת הגעת למלכות, ואם לא תלכי, את ובית אביך תאבדו, ורווח והצלה יהיה ליהודים ממקום אחר. אז מרדכי הוא גם בעלה של אסתר, נזכור, הוא גם בעלה של אסתר, הוא גם הצדיק של הדור, אסתר יכולה להתנגד לו? היא חייבת לעשות את מה שהוא אומר לה. כל זה זה בי"ד בניסן. מה אסתר עונה למרדכי על זה שהוא שולח אותה אומר לה, אומרת לה אסתר אם כן אבוא אל המלך אשר לא כדת ואתם היא אומרת לו ואתם צומו עליי שלושת ימים יום ולילה ואני ונערותיי נצום כן צומו עליי אז אם הטח מעביר את ההודעה הזאת למרדכי מיד ויעבור מרדכי את דבר אסתר מרדכי קיבל מאסתר מה שהיא אמרה לו צומו עליי שלושת ימים אז הוא מקבל את זה הוא מסכים לאסתר ומיד מעביר את ההוראה בגלל שאז עוד לא היה אינטרנט זה למעשה למי הוא הספיק להגיד על הצום הזה? לכל היהודים שהיו בשושן כמה, כמה היהודים חיו אז בשושן? שמונה עשרה וחצי אלף יהודים חיו בשושן שמונה עשרה וחצי אם נתבונן השיחה הזאת בין מרדכי לבין אסתר מאוד מאוד לא פשוטה מאוד לא פשוטה מדוע? דבר ראשון אסתר אומרת לו צומו עליי שלושת ימים יום ולילה מה זה אומר בעצם? מתי צריך להתחיל את הצום? אתה אמר לי ללכת מיד מיד תתחילו את הצום ומרדכי מסכים עם אסתר הוא מסכים איתה זאת אומרת וכן היה וכן, וכן היה באמת כמו שהיא אמרה מיד הוא, מיד הוא הכריז על צום מה זה אומר? זה בעצם הפעם היחידה בהיסטוריה של עם ישראל שחכמי ישראל שחכמי ישראל הם ביטלו ליל הסדר לשמונה עשרה וחצי אלף יהודים. זאת אומרת שמונה עשרה וחצי אלף יהודים באותו לילה לא, לא אכלו מצות, לא שתו יין ולא קיימו את ליל הסדר. ישבו על הרצפה בתענית בתפילות לקדוש ברוך הוא שיציל אותם מהגזרה. זה לא כל כך פשוט שמרדכי הסכים לאסתר וגם אסתר שהיא אמרה לו את זה. מדוע? הרי הגזרה להשמיד להרוג זה עוד אחד עשרה חודש לכאורה עוד 11 חודש עכשיו מבטלים ליל הסדר כדי לבטל גזירה שצריכה להיות עוד 11 חודש אבל אנחנו היינו אומרים היינו אומרים הפוך בוא נעשה ליל הסדר ירבו זכויות של המצווה הזאת של ליל הסדר בעם ישראל יש הרבה מצוות בליל הסדר יהיה לנו יותר זכויות אך מיד אחרי ליל הסדר נתחיל לפעול את הפעולה לבטל את הגזירות אנחנו רואים שלא ככה הם התנהגו למעשה מרדכי בגלל אסתר בעקבות הבקשה של אסתר הוא ביטל ליל הסדר מצוות מצוות מהתורה לע, לעם ישראל שהיה בשושן באות, באותו הזמן אומר החידה אתמול זה היה היורצד של החידה אומר החידה אומר באמת על מה ולמה מרדכי הסכים לאסתר למה הסכמת איתה לבטל ליל הסדר היא אמרה לו צומו עליי אומר החידה כך עליי המילה עליי מופיעה גם במקום אחר בשעה שרבקה שלחה את יעקב להתחפש לעשו ולקבל את הברכות מיצחק מ... יעקב אמר לה אולי אם הוא שני אבי ויקלל אותי ולא יברך אותי מה אמרה לו רבקה? כלילתך עליי, הכללה שלך זה עליי. אומר החידה כתוב בתרגום אונקלוס שזה פירוש התורה. אומר וכתוב בתרגום אונקלוס מה זה כלילתך עליי? כתוב, כך, כך כתוב בתרגום אונקלוס רבקה אמרה ליעקב התמר לי בנבואה לך תקבל את הברכות לך תגבל את הברכות לא תהיה קללה זה קלילתך עליי אני לוקחת את זה על עצמי כי נאמר לי בנבואה שלא יהיה מזה שום, שום קלקול אין לך מה לפחד ככה כתוב בתרגום אומר החידה צומו עליי אומרת אסתר למרדכי התמר לי בנבואה בנבואה אני אומרת לך תצומו עליי שלושת ימים כי זה מה שהקדוש ברוך הוא רוצה תבטלו את ליל הסדר השנה לכן אומר החידה לכן מרדכי היא ידעה שבאמת אסתר לא אומרת לו את זה סתם אלא זה באמת כך שהיא קיבלה את זה בנבואה הוא ביטל את ליל הסדר. אז זאת אומרת שאסתר בעצם אומרת למרדכי לכו תבטלו מצוות עשה מצוות עשה של ליל הסדר מה מרדכי אומר לאסתר שהוא אמר לה לכי לאחשוורוש מה הוא אומר לה קצת דיברנו על זה שבוע שעבר מה הוא אומר לה? הוא אומר לה אסתר לכי תעשי אם אחשוורוש התווה אותך לדבר עבירה תסכימי לו, תסכימי לו לדבר עבירה, תהי איתו אם הוא רוצה תהי איתו ותעשי איתו עבירה. שימו לב אסתר אומרת למרדכי תבטלו מצוות עשה, מרדכי אומר לאסתר לכי לאחשווראש ואם ירצה אותך ירצה אותך, על זה אסתר אמרה לו כאשר עבדתי עבדתי מה זה עבד, כאשר עבדתי עבדתי אומרת הגמרא במסכת מגילה אומרת הגמרא אסתר אמרה כשם שנאבדתי מבית אבא עכשיו אתה שולח אותי לאבד ממך, מדוע? מדוע לאבד ממרדכי? היא הייתה אשתו, אתה שולח אותי, אם הוא יוצא אותי, הקליפה הזאת ירצה אותי, ואתה אומר לי להתרצות לו, לא? זאת אומרת אני הולכת גם לאבד ממך, אני אסר אשת איש שהייתה עם גוי, אז אני אסרת עליו, למרות שזה מחלוקת ראשונים הדבר הזה, אבל ככה הפוסקים אומרים שאסתר סברה כמו, כמו אותם פוסקים שהיא נאסרת עליו לפי האמת צריך לדעת זה לא קרה זה לא קרה זה רק היה חשש של אסתר אתה שולח אותי לאחשוורוש אני יודעת מי זה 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 קליפה הוא כולו לא, לא מלא תאוות אולי הוא יוצא אותי על זה היא פחדה אבל למעשה לא קרה שום דבר זה צריך לדעת את זה אבל אסתר אומרת לו אתה שולח אותי למקום למציאות מאוד לא נעימה אבל מכיוון שמרדכי אמר לה אסתר עושה את זה מתי אסתר הולכת לאחשוורוש לפעול ישועה לעם ישראל בט״ו בניסן זאת אומרת 24 שעות למחרת בבוקר עכשיו זה ט״ו בניסן מה זה יום טוב ותלבש אסתר מלכות הלכה לאחשוורוש לה, לה, היה עשייתא דשמיא המיוחדת אחשוורוש לא הקפיד עליה נהפוכו באו מלאכים הפכו את ליבו לטובה הושיט לה את שרביט הזהב ושאל אותה אסתר מה שאלתך ומה בקשתך מה היא אמרה לו אסתר יבוא המלך והמן למשתה אשר אעשה היום לכבודם זאת אומרת בט׳ו בניסן שזה ליל הסדר יום טוב ראשון של פסח היא מזמינה את אחשוורוש ואת המן למשתה הם באו אליה בצהריים אחר הצהריים הם באו למשתה אחשוורוש והמן יושבים איתה היא מארחת אותה מכינה להם תה נתנה להם וויסקי שתהו שמה היו שמה שמחים היא בצום היא לא שותה אבל היא נותנת להם, היא נותנת להם לשתות והם שותים שמחים בסוף המשתה שואל אותך אשמראש אסתר מה שאלתך ומה בקשתך תגידי לי אמר לו המלך אני מבקש ממך תבוא מחר ומחר עוד פעם אני רוצה לעשות משתה לך ולהמן ומחר אגיד לך מה שאלתי ומה בקשתי המלך אמר טוב אסתר מה אני אעשה זה, זה מה שהאישה רוצה מקבלים בסדר נבוא מחר המן יוצא מארמון המלך, שמח וטוב לב, אומר לו, הזמינה אסתר המלכה למשתה רק אותי ואת המלך. זאת אומרת, אני כבר חשוב במלוכה כמו המלך, אין חשוב כמוני. הוא הולך הביתה, כולו שמח וטוב לב, הוא פוגש בדרך את האויב, או האוהב, אויב, לא אוהב, שונא, הנצחי שלו, את מרדכי. ומרדכי לא קם ולא זע, הוא רואה את מרדכי לא זז, והתמלא המן חמא. מה, מה עכשיו אני צריך לראות אותו? מה אני, מה אני צריך לתקל בו? בא הביתה מיד, בא הביתה כולו כועס ומקפיד, אומר לזרש אשתו וליועציו. אומר המדרש כמה יועצים היו לו? לאמן? 365 יועצים היו לו. כל יום היה לו יועץ אחר, הכל על פי חוכמות של עבודה זרה וכישופים. אבל זרש, אומר הבנו ארי בשאר הכוונות, וזרש יותר גדולה מכל ה-365. ש... זה. הוא אומר להם מה אני אעשה מפריע לי מרדכי הזה מפריע לי לא הוא מספר להם את גדולתו את חשיבותו לא הזמינה המלכה רק אותי ואת המלך אף אחד לא חשוב כמוני מה אני עושה איתו אומרת לו זרש באוהב אבל רבנו אריה אומר שזה הייתה עצה של זרש היא אומרת לו מיד לך תעשה עץ שגובהו חמישים אמה תעשה את חמישים אמה אתם יודעים כמה זה 50 אמה? זה 25 מטר. 25 מטר זה בניין בגובה של שמונה קומות. הוא אומר איזה עבודה קשה נתנו לו. עכשיו לשים בתוך האדמה עץ שגובהו 50 אמה, מה אכפת להם לתלות אותו על 5 מטר? אם מרדכי מפריע לכם, מה אתם צריכים 50 אמה זה 25 מטר. מה אתם צריכים כזה עץ גבוה? אבל אמן מקבל, מיד הוא הולך ומכין את העץ, מכין בחצר של הבית שלו, מכין את, את העץ, עובד, אנחנו, לא כתוב בדיוק כמה שעות, אבל זה כבר לילה. שימו לב איזה לילה זה, לילה שבין ט"ו בניסן לט"ז בניסן, בין יום טוב של הראשון של פסח ל, ליום ראשון של חול המועד. ומי שזוכר, אז אנחנו מתחילים גם לספור את העומר, אז היו מקריבים את העומר שעורים. המן עבד קשה עשה את העץ, מיד שהוא גמר את העץ הם אמרו לו מיד תלך לאחשורוש. איזה שעה זאת הייתה, אנחנו לא יודעים בדיוק איזה שעה של הלילה, לא כתוב, אבל זה כנראה, יש סיבות להגיד את זה, כנראה שזה כבר היה אחרי חצות הלילה. הוא הלך לאחשורוש. כשהוא בא לאחשורוש מסתבר שבאותו לילה לאחשורוש היה בעיה של נדודי שינה. כתוב במגילה בלילה הוא נדדה שנת המלך, אחשורוש לא יאכל לישון. איביץ ספר הזיכרונות הוא רק עוצם את העיניים הוא רואה חלומות זוועה שהמן רוצה להרוג אותו זה אומרים הוא, הוא שומע שמישהו הגיע לחצר הוא שואל מי זה בחצר אמרו לו לא המן מיד הוא יצא אליו אחשורש אומר לו המן יש לי בעיה יש מישהו שאני חייב לו כ... יקר מה לעשות ומיד הוא אומר המן אמר ויאמר המן בליבו למי המלך חפץ יק... לעשות יקר יותר ממני אומר יקיבו אותו על סוס, ילבישו אותו בגדי מלכות, ילכו לפניו, יגידו זה, ככה יעשה לאיש אשר המלך חפץ בעיקרו. מיד אומר לו אחשורוש, קח מיד את מרדכי ותעשה לו את כל הדבר הזה. שימו לב מה קורה. זה, הרי לכאורה זה הדבר הכי לא מובן בעולם. אחשורוש יודע, הרי לפני יומיים אתה, היה לך שיחה עם המן. אתה הרשית לו להשמיד להרוג ולאבד את כל היהודים אתה יודע שהיהודים זה השנואים האויבים הכי גדולים של אמן במפרט מרדכי ואתה הסכמת לאחשוורוש לאמן ואתה הסכמת לאמן שיהרוג את כל היהודים איך ברגע אחד מתהפך אצל אחשוורוש כל המחשבה שלו מהידידות והאהבה הכי גדולה שיש לו עם אמן ברגע אחד הוא שולח את אמן לביזיון הכי גדול והכתוב במדרש שהאמן ביקש ממנו אני אעשה מה שאתה רוצה אבל לפחות אני אשלח שליחים לא אני בעצמי הוא אומר לו לא אתה הולך לרחוץ אותו לספר אותו להלביש אותו וכשהוא ירצה לעלות על הסוס אתה תרד על ארבע והוא יתאפס עליך ויעלה איך זה קורה כזה דבר לכאורה אם היינו רואים בן אדם שמתנהג כזה ברגע אחד כביכול האדם הכי קרוב אליך הידיד הכי טוב שלך שאתה נתת לו את טבעת המלך להשמיד להרוג ולאבד כל יהודים ברגע אחד אתה שולח אותו עכשיו לביזיון הכי גדול איך זה יכול להיות? בפשטות, אם היה מגיע אלינו מקרה כזה, היינו אומרים, היינו מפנים אותו מיידית, חירום לאברבנאל. חי... הוא חייב לקחת פה איזה את תחשוורוש, זה... הוא חייב כדורים, זה, זה פסיכיאטרי לגמרי. איך אתה משנה את כל המציאות שלך, ברגע אחד איך אתה משנה את כל המציאות שלך. ואתה יודע שהמן ומרדכי זה היריבים הכי גדולים. אתה שולח את החבר הכי טוב שלך, היועץ הכי קרוב אליך, אתה שולח אותו עכשיו לביזיון הכי גדול. זה לגמרי לא הגיוני הדבר הזה זה אז, אבל הוא עושה את זה מיד מרדכי כבר המן כבר עשה את כל זה עד שהוא גמר את כל הסיבוב בעיר עם מרדכי הוא בא הביתה לא, הוא מספר להם מה שקרה לו את כל אשר קראו ככה הוא אומר כאילו במגילה אמרו לו אם, אם מרדכי מזרע יהודים אם אכילות האלה ימפול לפניו ואפול תיפול לפניו מה זאת אומרת אם מרדכי מזרע היהודים אתם לא יודעים מי זה מרדכי אתם שנים אתם חיים איתו ביחד אתם יודעים שהוא יהודי מה זה אם מרדכי מזרע היהודים טיפול לפניו איך זה יכול מה זה אם ודאי שהוא מזרע היהודים הוא יהודי זה ודאי כך הוא לא מספיק לענות להם כבר באו השליחים של המלך לקרוא לו למשתה עכשיו הוא הולך למשתה בביזיון הכי גדול שעה בערך אמינו במשתה תלו כבר את המן כלומר שאת המן בעצם תלו בטז בניסן מי שנוהג לעשות יורצייט הילולה לעמן אז לא להתבלבל לא עושים את זה בפורים היורצייט של המן זה ביום ראשון של חול המועד פסח יש כאלה שנוהגים לעשות הילולה זה לא להתבלבל זה לא לעשות את זה בפורים את ההילולה זה בפסח את ההילולה אז זה תלו את המן ופתאום הכל מתהפך באותו יום כבר החשורוש נותן למרדכי ואסתר את בית אמן, היה לו שם עתירה, הוא היה אחד העשירים הכי גדולים בעולם, נותן לו את עתירה. עברו 11 חודש, בשעה שהיו מלחמות, תלו את עשרת בניו. כי יש כאלה שלא שמים לב, את עשרת בניו של אמן, שכתוב במגילה, לא תלו באותו יום של אמן, אלא תלו אותו בעצם, תלו אותם 11 חודש אחרי זה, בי"ג באדר, כאשר נלחמו כשנלחמו היהודים בשושן עם הגויים, אז לו את עשרת בניו. עד כאן, בזה סיפרנו את פשט המגילה, פשט סיפור המגילה. אבל כמו שהערנו כמה נקודות, שזה באמת מאוד לא מובן, יש פה כמה נקודות מאוד לא מובנות. אם המן, אתה האדם כזה מתוחכם, בפרט שכתוב שהוא היה גם אדם חכם, יש כתוב חכמים הם על הלהרה. אתה, אבל אתה לא טיפש, אתה בא ומשכנע את אחשוורוש שהקדוש ברוך הוא הלך לישון אפשר לגזור עליו גזרות, זה שאלה אחת. שאלה שנייה זה איך יכול להיות שאחשוורוש מתהפך ברגע אחד בצורה כל כך קיצונית, זה, בר... אתה חבר הכי טוב שלך, היועץ הכי קרוב שלך, שזה כבר היה כמה שנים, כמה שנים טובות המציאות הזאת, ברגע אחד הרי היה, היה חוק בממלכה שמי שרואה את המן צריך להשתחוות לו, זה כמעט, הוא כמעט היה בבחינת מלך המן, אז ה, ברגע אחד אתה, אתה הורג אותו ושולח אותו לביזיונות כאלה? איך כל זה קורה? אכן אומר רבנו אריה הקדוש, כדי להבין מה הסוד והפנימיות של הדברים, צריך באמת לדעת שיש בזה סודות נוראים מאוד, מאוד מאוד, סודות מאוד גדולים בכל המהלך הזה של השלושה ימים שאמרנו ולכן ועל פי זה נבין באמת מה קרה בה מה קרה מה כל הסיפור אנחנו כמובן לא נוכל ללמוד את כל רובדים כי זה רובדים מאוד מאוד עמוקים וזה צריך ללמוד כמה חודשים מה היה שמה אבל את המעט המעט שזה גם כן לא זה מעט ביחס למה שיש אבל זה הרבה נתבונן קצת בעצם בכל מה שקרה בשלושה ימים האלה שכל עניין פורים זה השלושה ימים האלה כל הנס של פורים, כל החג שיש לנו, כל הדורות, וכמו שהזכרנו שבוע שעבר שבעל הלס של שבוע והחלמה אומר האור של פורים זה האור של האלף השמינית, הכל זה בעצם בשלושה ימים האלה. זה בסודם, בסוד של כל השלושה ימים האלה. כדי להיכנס ולהבין מה היה בשלושת הימים האלה, נקדים הקדמה קצרה. נקדים הקדמה קצרה שמתוכה נתבונן בשלושה ימים האלה. רבנו אריה הקדוש כותב הרבה הרבה מאוד פעמים זה אולי מאות פעמים בספריו של רבנו הרי קדוש ובזוהר זה מופיע יסוד הזה. ידוע על פי תורת הקבלה ידוע שכל מה שקורה בעולמנו זה פועל יוצא ממה שקורה למעלה. זאת אומרת יש עולם רוחני שנקרא עולם האצילות וכל מה שקורה בעולם האצילות מיד משתלשל לעולם שלנו. לכאורה אז אם כך אנחנו בעצם נפעלים על ידי עולם האצילות אז איפה הבחירה שלנו? הבחירה שלנו ששואלים את השאלה גם רבי דטה כותב את זה בנקודי הלכות, כל מה שקורה בעולם האצילות מיד משפיע זה כמו, זה כמו תוכנת מחשב במשל גשמי התוכנת מחשב מפעילה מפעילה את כל המערכת ככה עולם האצילות מפעיל את כל העולם שלנו כל המציאות שלנו שואלים אם ככה זה איפה הבחירה? איך, מה קורה בעולם האצילות שאנחנו נפעלים על ידו, מה, מה, מה משפיע על עולם האצילות להיות במציאות מסוימת ולפעול את המציאות הזאת? אנחנו, המעשים שלנו כאן, פועלים עד עולם האצילות. כשאנחנו זוכים להתחזק בתורה, בתשובה, בתפילה, מיד אנחנו פועלים שבעולם האצילות ייגזרו גזרות טובות עלינו. והפוך, הפוך. אז זה הסוד. אנחנו פועלים על עולם האצילות. בעולם האצילות נעשה עכשיו תוכנית, נעשה תוכנית, התוכנית הזאת מיד יורדת לעולם ומה, והעולם מתנהג על פי התוכנית הזאת. לכן כשאנחנו רוצים לפעול טובות, דברים טובים לעם ישראל, לעצמנו, לעם ישראל, צריך לדעת תמיד, אי אפשר לפעול את זה אלא שמה למעלה. איך פועלים למעלה? אומרים לה' השם תגזור עלינו גזרות טובות. אז התורה והתפילה זה, זה מיד פועל למעלה. וכאן מסביר רבנו אריה הקדוש, שבכלליות, בפרטיות כמובן זה מתפרט להרבה דברים אבל בכלליות יש שלושה מצבים בעולם האצילות. ענה הרבנו ארי והקאמא זוהר הקדוש מדברים על מה שקורה שם בדרך של לשון משל. זה לא בדיוק ככה אבל זה לשון משל. שלמעלה יש חתן וכלה. בעולם האצילות יש חתן וכלה. ההבנה כמובן שיש אור רוחני עליון מאוד שנקרא חתן ויש אור רוחני עליון שנקרא הקלה האור הרוחני של החתן בלשון המקובלים זה נקרא תפארת זירענפין קוצ'בריחו כל זה זה נקרא החתן למעלה ההקלה זה נקרא סוד השכינה או המלכות או השכינה על לפי המצב של החתן והקלה איך שהחתן והקלה כרגע נמצאים כך זה מיד יורד לעולמנו כמובן שלמעלה זה לא חתן וקלה גשמיים כמו בעולמנו אלא זה שורש רוחני עליון למושג חתן וכלה בימינו. למעשה איפה עם ישראל ראה את החתן והכלה? היה זמן שראינו את החתן והכלה. מתי זה היה? סוד הכרובים. Okay. זה בדיוק סוד הכרובים. החתן והכלה למעלה היו מתגלים על ידי הכרובים שהיו על הארון, על הכפורת של הארון למטה. כמו שאנחנו יודעים חז"ל אומרים שהיה עת רצון ורחמים הכרובים היו מסתכלים זה על זה. למעשה כל המציאות שלנו, בכל מה שעובר אלינו, לטוב ולמוטב, זה הכל הולך לפי המצב של החתונה למעלה. אם יש חופה, והכלה התקשתה, ואיך היא מתקשטת? על ידי המצוות, המעשים הטובים שלנו. אנחנו עושים בעיות, הורדנו לה את הקישוטים, החתן לא כרגע רוצה, אומר, לא, זה חכה, לא, שעוד לא יהיה חופה. כל זה, אמרנו, זה בדרך משל להסביר כיצד המצבים הרוחניים בעולם האצילות משפיעים מיד לעולמנו. מסביר רבנו אריה הקדוש שבכלליות יש שלושה מצבים, בכללות יש, סליחה, יש שני מצבים ויש עוד מצב שלישי שהוא בעצם עוזר לשני המצבים האלה ונסביר למה הכוונה. המצב, יש מצב שהחתן והכלה תחת החופה והם מסתכלים זה על זה. זה נקרא, זה נקרא שהחתן והכלה עכשיו פנים בפנים. בשעה שהחתן והכלה פנים בפנים למעלה, אור ושפע וחסדים ורחמים גדולים מאוד מאוד יורדים לעולם שלנו. כל מה שאנחנו רוצים, עכשיו, כל מה שאנחנו מחכים עכשיו, שתתחיל החופה למעלה. ברגע שתתחיל החופה למעלה, מיד תהיה גאולה למטה. זאת אומרת, החתן והכלה, הקרובים יהיו פנים בפנים, מיד יורד שפע גדול מאוד למטה. אומר, מסביר רבינו אריה הקדוש, מתי היה בזמן ההיסטוריה, כל ההיסטוריה, מתי היה שהחתן והכלה היו פנים בפנים? זאת אומרת, היה הנהגה כזאת של רחמים וחסדים שנקראת פנים בפנים, מתי זה היה? אך ורק בזמן בית המקדש הראשון והשני. רק אז היה, וגם לא כל זמן בית המקדש, כי היה לפעמים ש... עשינו קצת בעיות, היינו עושים שם שלום בית למעלה, החתן והכלה היו קצת רבים, אז... אבל בזמן... רק בזמן בית המקדש יכול להיות מצב שהחתן והכלה למעלה פנים בפנים. כל זמני הגלות שזה כולל למעשה כמובן מחורבן בית, בית המקדש הראשון השני זה היה גם בזמן גלות בבל גלות בבל מגילת אסתר זה סוף גלות בבל כל השבעים שנה של גלות בבל היו לא היו פנים בפנים עד ששלמה המלך בנה את בית המקדש גם לא היו פנים בפנים אפילו לא בזמן משה רבנו שעם ישראל היה במדבר גם לא היו, היו פנים בפנים כי עם ישראל לא יכל לצאת ממצרים ומיד שיהיה חופה למעלה פנים בפנים זה לקח 480 שנה מיציאת מצרים עד בניין בית המקדש הראשון על ידי שלמה המלך ורק אז חזרו להיות פנים בפנים פעם הראשונה בהיסטוריה שהיו פנים בפנים במשך תקופה זמנית זה יכול להיות ליום יומיים זה יכול להיות אבל לאורך זמן זה רק היה בזמן ששלמה מבריאת העולם עד זמן ששלמה המלך בנה את בית המקדש הראשון אז, אז פעם ראשונה שזה היו פנים בפנים לאורך תקופה זאת אומרת אומר רבינו הר הקדוש שכל זמן שיש בית המקדש ויש גאולה למעלה חתן פנים בפנים ובזמן שיש גלות ואין בית המקדש תמיד החתן והכלה עדיין לא מוכנים לחופה איך זה נקרא בלשון המקובלים הם אחור באחור כמו שאם שני אנשים עומדים כך גב אל גב הם לא רואים אחד את השני ממילא הם לא יכולים להשפיע אחד על השני או יכולים להשפיע אבל מעט כי הם קרובים יכולים להשפיע אבל כמובן לא כמו שמדברים פנים בפנים פנים בפנים מה זה פנים מה זה הלשון פנים שהפנימיות מהירה יאר השם פניו אליך זה נקרא פנים בפנים זאת אומרת ששני המצבים האלה למעשה ב... עכשיו נ... נסכם את זה כשהחתן והכלה למעלה הם פנים בפנים חסדים רחמים ושפע גדול מאוד יורד לעולם כאשר החתן והכלה אחור באחור ששעה שהחתן והכלה הם אחור באחור יש מיעוט גדול מאוד של ההשפעה יש מיעוט גדול של ההשפעה זה לא שאין השפעה יש השפעה יש אבל זה במיעוט גדול באופן יחסי זה לזמן שפנים בפנים וכמו שאמרנו כל זמן הגלות ההנהגה היא אחור באחור כל זמן שיש בית המקדש זה פנים בפנים בעזרת השם אנחנו ממש מקווים שזה עניין של דקות או לכל היותר אולי תנו לנו לסיים את השיעור ובעזרת השם כבר למעלה חוזר להיות פנים בפנים חתן וכלה למעלה יהיה חופה גדולה ו... ועכשיו אומר הבן נוערי קדוש עכשיו שזה יחזור להיות פנים בפנים זה כבר לעד ולנצח נצחים זה לא יתבטל לעולם הפנים בפנים כל מה שזה יתבטל זה שיכל להתבטל שהיה וחזר להיות אחור באחור זה אך ורק כי עדיין לא, ישלה, לא הגענו למציאות של גאולה של משיח ובית המקדש השלישי אבל עכשיו זה יהיה כבר לעד ולנצח נרצחים פנים בפנים שיהיה פנים בפנים אנחנו נהיה בעולם אחר לגמרי צריך לדעת להבין את זה אין לנו שום השערה שום מחשבה שום הבנה והשגה איזה מציאות נהיה כשיהיה פנים בפנים כל, כל מה שנחשוב שיהיה טוב לא נגיע לאחד חלקי מיליונית מהטוב שיהיה, זה יהיה פחות ממיליונית. מה, אדם יצייר בדעתו את הטוב הכי גדול שהוא יכול לחשוב, כל אחד יצייר את זה בדעתו ויתרכז בזה, זה לא מיליונית ממה שיהיה כשיחזור להיות פנים בפנים. לכן אנחנו כל כך מחכים לו למשיח, כי המשיח הוא השושבין, הוא יעשה, הוא מביא את החתן והכלה לחופה. בהתחלה הוא מביא את החתן, אחר כך הוא הולך להביא את הכלה, והוא יעשה את החתונה בעזרת השם. אז אנחנו מחכים לזה. אומר, אומר רבנו הרי קדוש, עם ישראל, כל סיפור המגילה, כמו שהזכרנו את השבוע שבוע שעבר, זה היה בסוף גלות בבל. למעשה זה היה שלוש שנים, שלוש שנים לפני שבנו את בית המקדש השני. את המן תלו שלוש שנים לפני תחילת בניין בית המקדש. השני ככה זה מובא הרבה בחז"ל יש לזה הרבה מקורות לדבר הזה פה אומר רבנו אריה הקדוש מוסיף פה עוד הבנה שלמה בתהליך איך עוברים ממצב של גלות למצב של גא, גאולה אומר רבנו אריה הקדוש הרי אמרנו גאולה זה חופה החתן והכלה עומדים פנים בפנים גלות הם עומדים אחור באחור אם אנחנו רוצים לעבור למצב של גאולה ממצב של גלות למצב של גאולה מה צריך לקרות מה צריך לקרות פשוט הקלה צריכה לבוא לפנים נכון מי בא לחופה מי מחכה בחופה החתן מחכה לכלה או החתן מחכה לחתן? החתן מחכה לה לכן צריך שהחתן יישאר לעמוד והכלה תעבוד לפנים כי הכלה צריכה לבוא לחופה שואלים הראשונים באמת למה למה החתן מחכה לכלה למה הם לא הולכים ביחד או שיהיה הפוך שהיא תעמוד והוא יבוא, יחזר אחריה, שיבוא לאכופה, למה באמת זה כך? הוא אומר אחד הראשונים, הרשב"א, שה, שהכלה לא תגיד אף פעם בחיים שלה שכפרו עליה לבוא, זה, גזרו עליה, הנה הוא חיכה לך, את באת, את לא יכולה לטעון שזה, שהכריחו אותך לבוא, את באת מרצונך, <laughs> ככה <laughs> כותב הרשב"א, לכן הדבר הזה. אבל אנחנו רואים שיש פה עניין, וזה בעומק הדבר, הקדוש ברוך הוא חיכה לנו בהר סיני, זה גם היה, בתג תורה זה גם היה בחינה של חתונה. של חופה. אנחנו בחינת הכלה, ישנו, והוא כבר היה, החתן כבר היה, הוא חיכה. לכן החתן עכשיו מחכה לכלה, זה עוד סיבה למה החתן מחכה, מחכה לכלה. שכמו שהקדוש ברוך הוא חיכה לנו בהר סיני, אומר רבנו הרי הקדוש, כאשר הכלה צריכה לעבור לפנים, יש מציאות שנקראת תרדמה. נסירה ותרדמה זה לשון המקובלים יש בזה הרבה כמובן מה ללמוד אבל אנחנו בפשע, בפשטות של הדברים צריך להיות, להיות מצב של נסירה ותרדמה יותר נכון תרדמה ונסירה מי נרדם אומרים לחתן החתן לך תישן לך תישן כמה זמן בשעה שהחתן נרדם כמובן שלכל זה יש סיבות רוחניות מאוד עמוקות אבל בשעה שהחתן נרדם אז ההקלה החת... נפרדת ממנו נפרד ממנו והיא יכולה לבוא לפנים. הזמן הזה זה נקרא זמן השינה של החתן. איפה מצינו בפעם הראשונה את השינה הזאתי? ויפה להשם אלוקים תרדמה על האדם הראשון. כדי לנסר את חווה ולהביא אותה לפנים, אז הוא הפיל עליו תרדמה. משמה לומדים שכל פעם שהכלה באה, החתן צריך ללכת לישון. לכן אם החתן מחכה לכלה, אם היא מתמהמהת, טוב להכין לו איזה סטנדר או איזה משהו שהוא יוכל כמה, כמה שניות לשאול קצת זה, זה, זה יעשה את החופה הרבה יותר רוחנית זה טוב שהחתן ילך לישון כמה דקות עד שהיא, שהיא מגיעה זה לא אמרנו את זה בבדיחות לא שעכשיו להגיד לך אתה ללכת לישון בחופה אז, ה, אז, ה, אז, ה, אז יש מצב של שינה במצב הזה של שינה אומר רבנו אריה הקדוש, ואין לך זמן יותר קשה לעם ישראל מהזמן הזה שהחתן ישן כביכול, כביכול, החתן, אמרנו קודם, זה האור הרוחני שנקרא תפארת, קוצ'בריחו, באותו זמן שהוא ישן, מה הכוונה הוא ישן? הרי זה לא שינה כפשוטו, אלא מה הכוונה ישן? הוא לא משפיע עכשיו לשכינה, למלכות, הוא לא משפיע ל... כמעט כלום הוא לא משפיע עליו כי הוא ישן, אדם ישן, מה, מה הוא יכול עכשיו, הוא יכול לחזק מישהו, הוא יכול לדבר, אשתו לא רוצה לדבר איתו והוא ישן, מה היא יכולה לעשות, שוטר אותו מהשינה, כל עוד הוא ישן הוא לא, היא לא, לא, לא יכולה לדבר איתו, אז, אז, אז הזמן הזה, לכן אומר הבן נוער הקדוש, ועל זה נאמר שאברהם אבינו ראה בברית בין הפתרים אימה גדולה וחשיכה, מה זה החשיכה שאברהם אבינו ראה בברית בין הפתרים? את זמן השינה בסוף גלות בבל. עכשיו את ההכנה לקראת בניין בית המקדש השני, הכבר אברהם אבינו ראה אימה, אימה גדולה וחשיכה, זה השינה הזאתי לפני ההכנה לבנות את בית המקדש השני. אומר אבינו אריה הקדוש, ועל כן קרתה לעם ישראל העת צרה הגדולה הזאתי, שהמען גזר עלינו את הגזרה להשמיד אותו לרגל ולאבד, כל זה ופה זה דבר נורא מאוד, אם לא דברים כתובים לא היינו יכולים להגיד כזה דבר. אומר רבנו אריה הקדוש בשער הכוונות ובפרי עץ חיים, אומר כך, ואמן ראה כל אשר נעשה בעולם האצילות. וזה מה שהוא בעצם בא וגילה לחש וראש בי"ג בניסן, שהוא אמר לו ישנו עם אחד מפוזר אלוקיו של לילה ישן, הוא לא דיבר שטויות, הוא דיבר מתוך השגה רוחנית מאוד מאוד גבוהה. בלשון של, ה, של ה, ה, השאר הכוונות כתוב והמן ראה מהיכלות של הבריאה דת קליפה, דת אומה, כל אשר נעשה באצילות. הוא היה מקובל, אמרנו כמקובל קליפתי. ו.. הוא ראה דברים עליונים מאוד. למעשה שאחשוורוש פחד לגזור את הגזרה, לא הסכים איתו, כמו שהגמרא אומרת, והוא שכנע אותו, איך הוא שכנע אותו? הוא אמר לו, תראה, אני מוגלה לך, בעל רוח הקודש, אני מגלה לך. יש שינה דורמיתא בעולם האצילות. אם אתה רוצה, אם אתה רוצה, כל, והוא מסביר לו, ככה אומר הבן נוערי קדוש, והוא מסביר לו, למה יש שינה? כי הקדוש ברוך הוא רוצה לחזור להיות פנים בפנים למעלה ולבנות את בית המקדש השני. אם הם חוזרים להיות פנים בפנים, לא נוכל לבטל בשום פנים באופן את בניין בית המקדש השני. אתה רוצה לבטל את זה אך ורק עכשיו בזמן השינה. רק בזמן השינה. אומר אחשוורוש, לאמן, איזה השגות אלוקות יש לך, אני מתבטל אליך, אתה צדיק האמת של הדור, אני מתבטל אליך לגמרי. ויעשה המלך את טבעתו ואמר לו העם נתון לך, עשה לו כטוב בעיניך. לך תגזור איזה גזרות שאתה רוצה. כל זה קורה בי"ג בניסן. בי"ד בניסן אמרנו אסתר, השיחה עם אסתר ומרדכי. ומרדכי יודע כל אשר נשא בשער העיר, הוא יודע, גם אם אמן יודע, ודאי שמרדכי יודע את כל זה. הוא יודע את המצב הקשה של עם ישראל. מה עושה מרדכי? לבש סג ואפר, כמו שאמרנו, ביטל את ליל ה... הסדר, והוא יושב, בש... יושב כל היום בתפילות. אמר גם לה... הוא חיזק את עם ישראל, לא, לא להתייאש ולהתפלל. כאשר המן יוצא בט״ו בניסן, הוא רואה את מרדכי יושב, ומרדכי לא קם ולא זע, ואז הוא הולך ומספר את זה, ואמרו לו, תעשה עץ גובה חמישים אמה. אומר רבנו הרי הקדוש פה המן ראה דבר נורא מאוד מצד מה שהוא ראה עכשיו אמרנו החתן שזה קוד הוא לא משפיע על המלכות לא משפיע על השכינה מי שנותן לנו את הכל מי ששומר עלינו בסופו של דבר זה השכינה לפי מה שהיא מקבלת ככה היא שומרת עלינו ככה זה המהלך למעלה אומר אומר רבנו הרי הקדוש כמו שאמרנו אימה גדולה וחשכה זה עכשיו זה הימים האלה אימה גדולה וחשכה כשהמן יצא וראה את מרדכי, אומר רבנו אריה הקדוש, הוא ראה השגה אלוקית מאוד מאוד גבוהה, המן. מה הוא ראה? הרי אנחנו אמרנו, החתן הלך לישון, הוא לא משפיע, יש עכשיו צרה גדולה מאוד. אבל הרי אנחנו יודעים, עם כל מה שכתוב, אנחנו יודעים עוד דבר, מה כתוב? הנה לא ינום ולא ישן שומר ישראל. ואין מציאות שהקדוש ברוך הוא לא שומר על עם ישראל, אין כזה דבר. עכשיו תרדמה, שינה, החתן לא משפיע על הכלה, הכל טוב ויפה, אבל הקדוש ברוך הוא יעזוב אותנו, ועדיין שהוא לעולם לא עוזב אותנו, לעולם הוא לא עוזב את עם ישראל. אז אם כך, איך נמשכת עלינו שמירה? מה, מה שומר עלינו בזמן הזה של השינה? לפני זה היו אחור באחור, אבל הייתה שמירה. שיהיה פנים בפנים, ודאי וודאי שיהיה שמירה. בזמן השינה, מה שומר עלינו? אומר רבנו אריה הקדוש, הוא מגלה סוד, סוד מאוד גדול בדבר הזה, וגם המן ראה את הסוד הזה. הוא אומר, יש אור רוחני, ככה אומר רבנו הרי קדוש בשאר הכוונות, יש אור רוחני מאוד מאוד גבוה, בלשון המקובלים זה נקרא אור יסוד אבא. אומר, ומה זה אור יסוד אבא? אומר רבנו הרי קדוש, מי ממשיך את האור הזה? מי פועל שהאור הזה יהיה? אך ורק צדיק האמת, ככה כתוב, אך ורק צדיקי האמת בעם ישראל, רק הם יכולים להמשיך את האור הזה. ובשעה שנופלת שינה, למעלה ואימה גדולה וחשיכה על עם ישראל ויש גזרות להשמיד להרוג ולאבד אומר רבנו הרי קדוש הדבר היחידי ששומר על עם ישראל אז זה האור הזה שנקרא אור יסוד אבא כל האורות מתעממים נעלמים נחשכים אין שמירה רק מה נשאר אור אחד אור יסוד אבא והוא שומר על עם ישראל הוא מונע חס ושלום שלא יהיה לעולם גזרות שמד יתר על המידה על עם ישראל אומר רבנו אריה הקדוש, טוב זה רבנו אריה הקדוש למד תורה מאליהו הנביא אז הוא גילה לו את הסודות האלה במטיפתא דרקיה הוא למד, הוא ידע את כל הסודות האלה אבל החידוש הגדול הוא אומר שבשעה שהמן יצא ביום הראשון של המשתה וראה את מרדכי אומר רבנו אריה הקדוש גם המן ראה את זה והוא ראה שיש פה רק את מרדכי הוא ממשיך את האור הזה למטה וכל השמירה של עם ישראל עכשיו תלויה במי? רק באדם אחד, רק במרדכי הכל תלוי רק במרדכי על זה הוא בא ושואל את זרש אשתו ואת כל יועציו ואוהביו מה אני אעשה כנגד הדבר הזה? אני רואה שהשמירה היחידה על עם ישראל זה מרדכי מה עושים איתו? מיד הם אומרים לו בפרט היא נותנת לו עצה לך תתלה אותו על עץ שגובהו חמישים אמה אומר אמרנו קודם למה חמישים אמה? למה צריך להיות כל כך גבוה העץ? מה אכפת לך תתלה אותו על עץ ח.. חמש, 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 חמש מטר מה אתה צריך עשרים וחמש מטר? אתה צריך לעבוד כל כך קשה, אומר אבינו הרי הקדוש זה לא פשוט, הם ידעו שמרדכי יש לו שורש גבוה מאוד מאוד בקדושה, הוא שייך למם שערי קדושה, כדי לבטל אותו צריך עכשיו לפעול פעול פעולה מאיפה? מחמישים שערי טומאה, חמישים אמה זה חמישים, שע... להמשיך עכשיו חמישים שערי טומאה כדי, לי... כדי שיהיה כוח לבטל, את, להרוג את מרדכי, אחרת אי אפשר ל... לא... להרוג אותו פה כבר הייתה להם טעות ראשונה, מה הטעות הראשונה שלהם שהם לא ידעו? מרדכי זה גם מהחמישים שערי קדושה, אתם חושבים, אתם, אתם יודעים שהצדיקים הם ארבעים ותשע שערי קדושה, אתם צודקים, רובה דרובה רוב של הצדיקים זה ארבעים ותשע שערי קדושה, אבל יש צדיקים יחידים בדורות שהם מהחמישים, מהשער החמישים, מרדכי זה הצדיק מהשער החמישים, לא יעזור לך כלום, אתה לא יכול זה, זה אומר רבינו הרי הקדוש, המן לא יכול לעלות בכוחו שבטומאה יותר ממרדכי, זו הייתה הטעות הראשונה שלהם שהם לא ידעו, אבל באמת אומר רבינו הרי הקדוש עוד דבר הם לא ידעו, הרי כל מה שאתה גזרת את הגזרה, כל מה שגזרת את הגזרה על עם ישראל, למה גזרת ולמה אחשוורוש הסכים? ישנו עם אחד אלוקים של ליל ישן, הקדוש ברוך הוא אומר עכשיו ידעת שבעולם האצילות יש עכשיו מצב של שינה שזה נקרא אימה גדולה וחשיכה ולכן גזרת את כל הגזרות. עכשיו המן מתי זה ייגמר? אתה יודע מתי זה ייגמר? המן יודע מתי זה ייגמר? זה לא אף אחד לא יכול לדעת. מתי זה ייגמר זה הסוד שאף פעם אף אחד לא, לא גם גם בעם ישראל גם עם ישראל לא יודע מתי זה ייגמר, גם הצדיקים בעם ישראל לא יודעים, יכולים להעריך אבל לא יכולים לדעת. המן עשה עבד באותו לילה קשה, הוא בא לאחשוורוש, מה קרה לאחשוורוש באותו לילה? בלילה הוא נדדה שנת המלך, הרי הגמרא, המדרש והזוהר אומרים לנו, נתנו לנו קוד, קוד איך ללמוד את המגילה, איפה שכתוב המלך לדרוש את זה גם על הקדוש ברוך הוא, באותו לילה אחשוורוש לא ישן, נכון אחשוורוש גם לא ישן זה אין, אין מקרא יוצא מידי פשוטו, חשבו שלא היה שם. אבל שכתוב בלילה אונה דדה שנת המלך, איזה מלך? מלכו של עולם. מה הכוונה בלילה אונה דדה שנת המלך? אומר רבנו אריה הקדוש, באותו לילה הכל התעורר מהשינה, הקלה באה לפנים, חזר בחצות לילה של טז בניסן, הכל חזר להיות פנים בפנים. צריך לדעת, חזר להיות פנים בפנים, מיד יורדת גאולה לעולם. מיד כל העולם מתנהג לפי המצב החדש הזה. כמה זמן לוקח שלמעלה של יהיה פנים בפנים ונדע את זה למטה? יותר מהר מהאינטרנט הכי מהיר. עכשיו זה, עכשיו הם לא צריך עם אינטרנט. עכשיו זה מיד יורד, זה מיד מתגלה. לכן אחשורוש חזר, חזר להיות פנים בפנים, מה כתוב? לב מלכים ורוזנים ביד השם. אחשורוש הוא בכלל, הוא בובה. כל מלך, טראמפ, פוטין, כל אלה, הם, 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 הם בובות. לב מלכים ורוזנים ביד השם. מיד אחשוורוש לא מבין בכלל מה קורה הוא רק יודע עכשיו שנייה לפני שהמלך מתעורר משנתו למעלה המן הוא האוהב הכי גדול שלי ברגע שהוא מתעורר משנה זאת אומרת שצריך לבטל את המלך למטה באותו שנייה הוא הופך להיות השונא הכי גדול שלו הוא לא יודע בכלל למה החז'בול בעצמו לא יודע בכלל למה הוא פועל, הוא נפעל מכוח מה שקורה למעלה לכן מיד הוא מבזה אותו בביזיונות הגדולים ביותר לא עברו 12 שעות, בצהריים כבר תלו את המן מדוע כל זה היה? בגלל שבאותו לילה, בלילה עוד נדידה שנת המלך הכל חזר להיות פנים בפנים וזה היה בליל טז בניסן שימו לב זה לא ליל הסדר זה לילה אחד אחרי ליל הסדר ויש פה מקום להקשות אם כך, אם זה היה לילה אחד אחרי ליל הסדר, הרי יום הגאולה זה ליל הסדר, ככה היה במצרים. למה לא חזר להיות גם השנה שהקדוש ברוך הוא יסדר את זה. אבל באמת, זה לא היה יכול להיות בליל הסדר. אחר כך אנחנו נראה גם למה. כי אם זה היה בליל הסדר, זה כבר גאולה נצחית. הקדוש ברוך הוא דחה את זה ביממה שלא יהיה אור יותר מדי גדול. לכן הוא דחה את זה לטז בניסן, את כל הישועה הזאת. אבל באותו לילה נדדה שנת המלך. עכשיו, ואז התהפך הכל להיות, כל הניסים וכל הנפלאות של עם ישראל קרו מאותו בא, בא, רגע שחזר להיות פנים בפנים. באותו יום כבר תולים את המן, נתנו למרדכי ואסתר את בית המן. החשוורות נותן לו את הטבעת שלו, תכתוב את מה שאתה רוצה עכשיו. שימו לב, לפני יומיים נתן את זה לאמן, מיד הוא נותן את זה לאחשוורות. למה? כאן היה שינה, פה יש כבר פנים בפנים. בעצם כל המהלך של בניין בית המקדש השני זה הכל כבר התחיל באותו לילה עד שלבנות בפועל לעלות לארץ לקבל היתרים הכל זה לקח שלוש שנים אבל בניין בית המקדש למעלה כבר התחיל עכשיו התחיל באותו לילה כבר התחיל בניין בית המקדש השני עד כאן בקצרה התיאור של הפנימיות של הדברים אומר רבנו אריה הקדוש, אבל הקדוש ברוך הוא עשה עוד כמה וכמה ניסים באותו לילה לעם ישראל ולא רק בלילה הזה אלא לדורות נסביר מה היה בעצם הנס הגדול, שזה הנס הגדול של פורים. אז זה, מה שקראנו עד עכשיו זה גם נס, שזה הכל היה מתואם בדיוק לכל המאורעות למטה, היו כל כך מתואמים בדיוק למה שקורה למעלה. אבל זה לא, עצם הנס של פורים זה לא זה, אלא יש פה דבר נוסף. אומר, אומר רבנו הרי קדוש, אמרנו שבזמן שיש שינה, וזה המצב הקשה ביותר של עם ישראל, אימה, אימה גדולה וחשיכה, זה קורה בזמן השינה ואז בגלל שיש מיעוט מאוד של השפעה ושל השגחה על עם ישראל וכל ההשגחה היא במיעוט גדול מאוד לכן הקדוש ברוך הוא מש, ממשיך שמירה על עם ישראל ממקום מאוד מאוד גבוה זה, זאת אומרת המקום הגבוה הזה שנקרא אור יסוד אבא אור צדיק האמת זה אור מועט מאוד אבל מכיוון שהוא נמשך ממקום מאוד מאוד גבוה המעט הזה יכול לשמור על עם ישראל בזמן השינה מה קורה ברגע שחוזר להיות פנים בפנים כשהחתן והכלה חוזרים להיות פנים בפנים מה קורה עם האור הזה שנקרא אור יסוד אבא מה קורה איתו אומר רבנו הרי קדוש, מיד הוא נעלם החוק בבריאה שברגע שהכלה באה לפנים האור הזה חוזר לשורשו, מתעלם בשורשו, כלומר נעלם בשורשו, הוא לא מאיר. מדוע? כי המציאות של פנים בפנים היא מספיקה לשמור על עם ישראל. לא, עכשיו יאירו אור גם פנים בפנים וגם יסוד אבא זה כבר יותר מדי גבוה, זה רוחניות יותר מדי גבוהה. לכן האור הזה מתעלם, כי יש כמה מצבים שיש את המצב הזה, ותמיד הוא מתעלם, הוא נעלם הכוונה, מתעלם הכוונה, נעלם. האור הזה חוזר לשורשו ונעלם. אומר רבנו אריה הקדוש בעצם בתוקף הנס הגדול של פורים היה שגם שהמלכות, הכלה חזרה להיות פנים בפנים, עם כל זה קרו שני דברים. דבר ראשון, האור הזה לא נעלם. האור הזה המשיך להאיר גם פנים בפנים. דבר אחד. דבר שני, הוא אומר... לא רק שהוא איר פנים בפנים, אלא שהקדוש ברוך הוא האיר בו בעוצמה מאוד גדולה שלא נהייתה מעולם, ככה לשון של רבנו ארי בשאר הכוונות, ולא היה כדבר הזה מבריאת העולם, לא בשום שבת, לא בשום יום טוב ולא בשום מועד, שנעשה כזה דבר גדול, שהאור הזה, הגדול, האור הזה שנקרא יסוד אבא, האיר בתוקף גדול מאוד, זאת גם לא כמידתו, לא כמו שהיה קודם לכן. אז למעשה קרו פה כמה דברים, אבל באמת החתן והכלה הקרובים חזרו להיות פנים בפנים, שזה עצמו כבר חסדים גדולים מאוד על עם ישראל, אבל האור הזה שנקרא אור יסוד אבא, העיר עכשיו בתוקף גדול מאוד שלא היה מעולם, כמו הלשון, ואז זה עשה את כל הניסים של, של עם ישראל, זה, זה נס אחד, אומר רבנו הרי קדוש, אבל יש פה עוד נס, מה עוד נס? שכל שנה ושנה מצד מתנת חינם, מצד רחמה וחסדיו של הקדוש ברוך הוא, כל שנה ושנה מאיר לנו את כל הבחינות שהיו כפי שזה היה אז. זאת אומרת מחר בלילה מתחיל להעיר אור יסוד אבא, המלכות חוזרת להיות פנים בפנים, הקרובים חוזרים להיות פנים בפנים, 48 שעות יש לנו זמן שנקרא זמן שלא היה מעולם, ככה זה על השושר של רבנו ארי, שלא לא נהיה כזה דבר מעולם. לא היה שבת ולא חג ולא יום טוב שהיה, שיש כזה דבר כמו 48 שעות. כשראיתי את כל הדברים האלה עכשיו הבנתי דבר שלא הבנתי אף פעם. הילדים תמיד יש כזה שיר ילדים אומרים הלוואי יהיה כל יום פורים. עכשיו אנחנו מבינים למה הם שרים הם מכבדים שיהיה אור יסוד אבא כל יום. <laughs> צודקים הילדים. זו נבואה, נבואה ניתנה בפיהם של הילדים. וכמו שהזכרנו, הלשת של שמו כותב בספר הדעה שההערה הזאת שיש לנו בפורים זה מעין ההערה של האלף השמינית. זה דבר נורא מאוד, זה לא ימות משיח, זה אלף שנה אחרי ימות המשיח, שזה כבר הרבה יותר, הרבה יותר רוחני. אז זה, זה בעצם תוקף הנס הגדול של פורים. אז עכשיו, אחרי כל מה שלמדנו, אז בעצם, מתי כל זה קרה? כל זה קרה, עכשיו אמרנו בדיוק את התאריכים. י' ג' שינה, י' ד', ט' ו', אסתר באה ופעלו את כל הפעולה. ליל ט' ז' בניסן התעורר ה... המלך התעורר משנתו, הקרובים חזרו להיות פנים בפנים, חופה, נעשה נס גדול, אור יסוד אבא, וזה נרמז, וזה נכתב במגילה. ומרדכי יצא מלפני המלך בלבוש מלכות, אומר רבנו אריה הקדוש, מי זה מרדכי בסוד? אור יסוד אבא. מי זה המלך בסוד? זה המלכות, החכלה שחזרה להיות פנים בפנים. אף על פי שהיא חזרה להיות פנים בפנים, ומרדכי, אור יסוד אבא, יוצא ומאיר למטה. וזה זה הפירוש על פי הסוד של הפסוק הוא ומרדכי יצא מלפני המלך בלבוש מלכות שאף על פי שעכשיו חזרו להיות פנים בפנים לא צריך לאיר כן מאיר שזה הנס של פורים ככה רבנו הרי מפרש את כל זה אחרי כל ההקדמה הזאת בואו נחזור לבן איש חי שאמרנו בתחילת השיחה שהבן איש חי אומר עכשיו נבין בעצם מה הבן איש חי שואל בעצם למה לא עושים פורים בפסח אומר, אומר הבן ישחי, ידוע שכל חג בעם ישראל נעשה לפי הזמן של הנס או של המאורע. זה, זה יסוד בכלל הדבר זה יסוד מאוד גדול הדבר הזה. זאת אומרת, יש לנו פסח בניסן, למה? אז עם ישראל יצא ממצרים. שבועות בסיוון, למה? קיבלנו את התורה. ראש השנה, נברא האדם הראשון, אז הוא חטא, עשה תשובה, אז אני, לכן יש לנו ראש השנה. יום כיפור, מה, מה, מה היה ביום כיפור? אומר, כתוב בפרקי רבי אליעזר, רבי אליעזר הגדול, רבי אליעזר מנוקנוס, כתוב שם שביום כיפור היה עקדת יצחק, לכן הקדוש ברוך הוא נזכר כל שנה במסירות נפש של אברהם ויצחק ומוחה לנו על העוונות שלנו, לכן נברא יום הכיפורים. אומר הבן נשחי, כל חג נעשה, כל חג נעשה לפי השורשו, שורשו העליון ולפי הזמן שקרה הנס, שקרו המאורעות. אם כך, זה עומק השאלה של הבן ישחי. למה לא עושים את פורים בפסח? כי כל המאורעות היו בפסח. לכן הבן ישחי שאומר, לכן הוא אומר, זה, הכל זה היה צריך להיות בפסח. אבל לבן ישחי יש עוד קושייה. אומר, זה קושייה אחת, למה לא עושים פורים בפסח? אבל הוא אומר שצריך להיות עוד חג בפסח. איזה עוד חג צריך להיות בפסח? סוכות. למה סוכות? הרי הסוכות, הרי למה אנחנו, למה אנחנו עושים חג סוכות? זכר לענני הכבוד. כל 40 שנה שעם ישראל היה, לא, אני עכשיו אמרתי לא דבר הכי הכי מדויק בעולם, כמעט מדויק, אבל במשך 40 שנה שעם ישראל היה במדבר היו ענני הכבוד, אבל מתי קיבלו את ענני הכבוד? מתי עם ישראל קיבל את ענני הכבוד? מיד שיצאו ממצרים, בחודש ניסן, מיד היה להם ענני הכבוד. אז הבן אשחי שואל, וזו שאלה שלא רק הבן אשחי שואל, הרבה שואלים, אם כך, מתי צריך לעשות את סוכות? שקיבלו את ענני הכבוד, זכר ענקבון, מתי שקיבלו את ענני הכבוד? איך זה נדחה לט"ו בתשרי? אומר הבן ישחי, תשובה שהרבה ימים אומרים את זה, איך תעשה סוכות בפסח? מה, פסח, סוכות, אתה עכשיו רוצה גם להוסיף פורים? מה יהיה בפסח? פסח נעשה את כל החגים ביחד? אין מערבים שמחה בשמחה. לכן דחו את זה לתשרי. ככה אומר הבן ישחי. אבל היה, אנחנו מקשים על הבן ישחי. <אנה> היה גדול ישראל היה, שמעתי פעם מהרב ברלנצליטה שאומר, אם רבנו לא היה צדיק האמת, הבן אשכי היה צדיק האמת, ככה אומר, ככה הרב אמר, היה קודש הקודשים הבן אשכי, אבל במחילה להקשות בתורה מותר, בסדר, אתה הסברת, הסברת לנו עכשיו תירוץ, למה לא עושים את זה, אי אפשר לערבב את זה, אי אפשר לעשות סוכות בפסח, בסדר, את זה אנחנו מקבלים, אין מערבים שמחה בשמחה, אבל אם זה באמת צריך להיות בפסח, למה דחו את זה לט׳ו ותשרי? סליחה, למה לא עושים את זה בראש חודש אלול? למה לא עושים את זה בט"ו באב, אז חג האהבה, יוצאים ליערות, רוקדים, נעשה סוכות, נעשה סוכות ביערות, למה למה, דחו את זה דווקא לט ובתשרי? באמת הבן ישחייל לא מסביר למה דחו את זה לט ובתשרי, אבל יש הגאון מווילנה, כן, מתרץ לנו, מסביר לנו תירוץ נפלא מאוד למה זה בט ובתשרי. אומר הגאון מווילנה יסוד מאוד גדול, זה מובא, המפרשים מביאים את היסוד של הגאון מווילנה. אומר הגאון מבינה נכון שעם ישראל קיבל ענני הכבוד שיצאו ממצרים אבל ענני הכבוד צריך לדעת זה הערה רוחנית עליונה זה נקרא אימה אימה הילאה זה סוד הבינה זה הערה רוחנית ששומרת על עם ישראל ענני הכבוד בשעה שעם ישראל קיבל את התורה עם ישראל התעלה למקום רוחני חדש לכן ענני הכבוד של מתן תורה היו ענני, ענני הכבוד מאוד גבוהים הרבה יותר גבוהים ממה שהיה ביציאת מצרים בזכות מתן תורה התעלו. אז, אז עם ישראל בעצם היו אחרי, בענני הכבוד יותר גבוהים ורוחנים מיציאת מצרים. אבל לצערנו הרב, בעוונותינו הרבים, הפסדנו את הענני הכבוד. מתי הפסדנו את זה? בחטא העגל, 40 יום אחרי מתן תורה, בי"ז בתמוז, הפסדנו את זה. שמשה רבנו ראה את כל זה, כתוב, והתנפל לפני השם 40 יום ו-40 לילה, ביקש סליחה. בראש חודש אלול, מיד אחרי חטא העגל, בראש חודש אלול, הקב"ה אמר למשה רבנו, סלחתי. עלה אליי אל ההר ועם שתי לוחות האבנים ואתן לך את התורה פעם נוספת בראש חודש באלול משה רבנו עלה להר סיני לקבל את הלוחות השניים פעם שנייה לקבל תורה הוא היה שם ארבעים יום נוספים מתי הוא ירד מהר סיני? מראש חודש אלול ארבעים יום מתי זה מסתיים? יום כיפור ביום כיפור י' בתשרי משה רבנו ירד בי' בתשרי כתוב ויקל משה את העם הוא הקהיל את כולם, להתחיל ללמד אותם. מה הדבר הראשון שהוא ציווה אותם בי"א בתשרי? הציווי הראשון שמשה רבנו ציווה אותם, לאסוף תרומה, ולקחו לי תרומה למשכן. פרשת תרומה, זה היה בי"א בתשרי. בי"א בתשרי הוא מצווה, מצווה, כמה ימים אספו את התרומה? יומיים. י"ב בתשרי, י"ג בתשרי אספו את התרומה. בי"ג בתשרי, ויעביר משה צו בעם אל, ת, אל תביעו יותר יש לנו כבר זהו יש יותר מדי לא צריך גם ישראל מיד התנדב לתת הרבה אז לא היה צריך יותר בי"ג בית ישרי נגמר לאסוף את תרומת המשכן מה עשה משה רבנו מיד עם התרומה הזאת נתן את זה למי שעושה את המשכן בצלאל בן אורי בן חור הוא מיד נותן לבצלאל שהוא אחראי על בניית המשכן בי"ד בית ישרי הוא נתן לו את התרומה מיד בצלאל מה הוא עושה מיד בצלאל בט״ו בתשרי הוא מתחיל לבנות את המשכן המשכן התחיל לבנות בט״ו בתשרי אומר, אומר הגר״א דבר נפלא מאוד מכיוון שביום הזה התחילו לבנות את המשכן חזרו ענני הכבוד לעם ישראל לכן אנחנו עושים בט״ו בתשרי את סוכות כי הנני, המדרגה של הסוכות שזה ענני הכבוד זה לא במדרגה של יציאת מצרים לא של מתן תורה אלא של בניית המשכן זה באמת יותר נמוך ממה שהיה במתן תורה. ענני הכבוד, כי אמנם הקדוש ברוך הוא סלח לנו, עשינו תשובה, ישראל עשה תשובה, סלח לנו, בנו את המשכן, חזרו ענני הכבוד, אבל זה לא ענני הכבוד של מתן תורה. על פי זה, על פי זה, נבין עכשיו יסוד מאוד גדול בדבר הזה. יש קושייה מאוד גדולה, כל חג סוכות תמיד יש קושייה עצומה חג סוכות. למה נשים פטורות מסוכה? מישהו יכול להגיד למה אישה פטורה מסוכה? מה, מה, למה... רגע רגע עד שהם לא חטאו בחטא העגל נבין למה לא תירץ את התירוץ יותר פשוט זה מצוות עשה שהזמן גרמה היא תלויה בזמן אישה פטורה ממצוות עשה שהזמן גרמה מה אתה שואל את השאלה ברור שהיא פטורה מצד שמצוות עשה שהזמן גרמה היא פטורה מסוכה זה ברור זה כתוב מפורש אבל באמת זה לא תשובה אמיתית למה זה לא תשובה אמיתית מכיוון נכון שנשים פטורות ממצוות עשה שהזמן גרמה אבל אם אישה הייתה באותו נס שגרב את המצווה הזאת אז היא לא פטורה, היא חייבת בקריאת מגילה כן כי גם היא הייתה בגזירת המן לכן היא חייבת במגילה בליל הסדר אישה צריכה לאכול מצה כן היא הייתה גם ביציאת מצרים אז ברגע שאישה נמצאת בנס הנשים היו בנס אז לכן הנשים חייבות אז אם כך הם לא יצאו תחת ענני הכבוד יצאו ממצרים יצאו למה אתה פוטר אותה ממצוות מזה? למה אתה פוטר אותה מסוכות אמרתם תירוץ אבל צריך להבין אותו אנשים לא חטאו בחטא העגל, רק אנחנו היינו הבעייתיים, לא רק סתם, באנו, הרבצנו לאנשים, אמרנו, אשם את התכשיטים מיד, אישה שלא רצתה קיבלה מכות, מיד תביא את התכשיטים, רק כתוב במדרש, תלשו ממנה את התכשיטים. אנשים לא חטאו בחטא העגל. אומרים המפרשים, על פי היסוד של הגאון מווילנה, דבר נורא מאוד. אומרים, הם לא חטאו בחטא העגל, אנחנו הבעייתיים, אנחנו חטאנו בחטא העגל, אז מי איבד את ענני הכבוד של מתן תורה? אנחנו, לא הם. הם לא איבדו את ענני הכבוד של מתן תורה, כי הם לא חטאו בחטא העגל. וענני הכבוד של המשכן, שזה סוכות, זה, ענני, זה עננים פחותים. המסבירים המפרשים, לכן אישה פטורה ממצוות סוכה. היא יותר גבוהה מהסוכה שלנו. אם היא מייחסת לסוכה שלנו היא עושה טובה. היא לא צריכה להיגע לסוכה. היא תישב בבית, היא מקבלת על עלי הכבוד יותר, יותר גדולים ממה שאנחנו מקבלים ב, בסוכות. לכן זה עומק הדבר למה הן פטורות מסוכה. אז כל זה תירוץ לגבי העניין למה לא עושים את סוכות בפסח אבל עדיין צריך להבין למה לא עושים את פורים בפסח זה עדיין לא... לא. ואם... אז העומק יש פה באמת יש בזה סוד מאוד גדול דבר מאוד מאוד עמוק רק קצת ניגע בו אם נזכה לשתות יין בפורים בעזרת השם אז אולי מתוך השתייה נסביר את זה קצת יותר אבל הד... יש פה דבר מאוד עמוק רק, רק נתבונן קצת בדברים המן מתי תלו את המן? בטז בניסן מתי תלו את הבנים של המן בי"ג באדר בזמן המלחמה זה פרט אחד דבר נוסף באותו יום התגלה גדולת מרדכי ומרדכי יצא מלפני המלך אמרנו זה התגלה מתי זה התגלה מתי זה היה כל זה טז בניסן מי ידע מגדולת מרדכי בטז בניסן מי ידע מגדולת מרדכי מי יכול לדעת אלה שנמצאים בשושן היהודים של שושן בכל העולם יודעים לא יודעים, עדיין, זה אף אחד לא ידע מכל הנס הזה, לקח עוד כמה זמן עד שזה יתפרסם בכל העולם. מתי יתפרסם בכל העולם ונודע גדולתו של מרדכי? כתוב במגילה. ו, ו, וש, ושם מרדכי הולך וגדל בכל המדינות, והולך וגדול, כך המגילה אומרת. מתי זה קרה? זה לקח את כל החודשים עד חודש אדר שהתפרסם שמו של מרדכי בכל המדינות. עכשיו נסביר יסוד מאוד גדול. כל דבר, כל דבר יש לו שורש וענפים. יש דבר רוחני עליון שקורה ויש דבר שמתפשט כתוצאה מזה. זה כלל גדול מאוד, זה נקרא סוד איחודה או צדיק הילה וסוד איחודה וצדיק תטעה. מה הכוונה? יש דברים שקורים בשורש ומעטים מאוד יודעים מזה. ואחר כך הדבר שקורה בשורש הרוחני העליון הולך ומתפשט בעולם. כל הנס של, שתלו את המן ואז האור של יסוד אבא וכל מה שאמרנו זה קרה בניסן בטז בניסן אבל אה, באיזה בחינה זה קרה בטז בניסן בעצם מי פעל את הנס הזה שני אנשים מרדכי ואסתר אף אחד לא יודע מזה חוץ ממרדכי ואסתר תודה רבה חוץ ממרדכי ואסתר אף אחד לא יודע מזה זאת אומרת מרדכי ואסתר מתמודדים כנגד מי כנגד המן ואז הם מבטלים את המן יתבטל המן אבל שכל הנס הזה וכל ההשתלשלות הזאת צריכה לקרות עוד פעם. למה היא צריכה לקרות עוד פעם? כדי שהיא תתפשט בענפים. מי זה הענפים? אנחנו, עם ישראל. שהיא תתגלה בכל עם ישראל, וכל עם ישראל וכל העולם ידעו מגדולתו של מרדכי. ומתוקף הנס זה קורה, מתי זה קורה? כל המאורע הזה, כמו שהיה למעלה למעלה, בשורש, בניסן, זה קורה פעם נוספת בחודש אדר. לכן פורים זה באדר. כי בעצם כל המאורעות שהיו ומרדכי יצא מלפני המלך זאת אומרת אור יסוד אבא וכל התהליך הזה חוזר פעם נוספת לקרות בחודש אדר זה מבחינת זה שזה צריך עכשיו להתגלות בכל העולם כל, כל העולם צר, צריך לדעת מזה לכן אומר הזוהר הקדוש לפעמים יש צדיק שנלחם עם, ה, עם הקליפה למעלה למעלה ואף אחד לא יודע מזה אף אחד לא יודע מהמלחמה שלו זה מאוד רוחני ונעלם פה אבל ברגע שהוא מנצח למעלה מיד זה הולך ולאט לאט ומתגלה פה למטה. לכן שיהושע בן נון נלחם פעם ראשונה עם עמלק, אז משה רבנו אומר ליהושע בן נון, צא מחר, צא, בחר לנו אנשים וצא מחר וילחם לנו בעמלק. יהושע בן נון נלחם פה חרבות, סכינים, הולכים, מכות, מרביצים לעמלקים, מורידים להם את הראש. מה עושה משה בזמן הזה? ואנוכי ניצב על ראש הגבעה בתפילה. ומשה רבנו עומד על, התפ... על הראש הגבעה ומתפלל יהושע בנו נלחם למטה למה? כי תמיד צריך להיות צדיק למעלה שנלחם במלחמות רוחניות וצדיק למטה זה הסוד זה העומק הדבר בניסן פ... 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 נפעל כל הנס בשורש הרוחני העליון והקליפה התבטלה בשורש שלה אבל בהתפשטות של הענפים פה בעולם הזה במלחמות בעולם הזה זה קרה פעם נוספת וזה היה בחודש אדר ולכן אומר הזוהר הקדוש המן ועשרת בניו זה השורש של הקליפה והם העשרה ענפים של הקליפה לכן את הסרט בניו של המן תלו בי"ג באדר כי הם זה הניצחון זה המלחמה זה הנס כנגד הענפים אבל כנגד השורש מתי זה היה זה היה בניסן לכן, זה עומק הדבר באמת מדוע עושים את פורים באדר בגלל, בגלל הנקודה הזאתי. זה הסיבה שעושים את, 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 את פורים באדר. אבל עכשיו בוא נשאל עוד שאלה. יהודים תמיד אוהבים להקשאותות קושיות. למה זה דווקא ניסן ואדר? האם זה, יש סיבה למה זה ניסן ואדר? ודאי שכן, יש סיבה מאוד עמוקה. הגמרא אומרת, אם יש, אם יש שני אדרים, אדר א', אדר, אדר ב', מתי, מתי אנחנו חוגגים את, את פורים? באדר ראשון או באדר שני? <חש> למה באדר שני? אומרת הגמרא לסמוך גאולה לגאולה כמו שגאולת פסח זה בניסן תסמוך את גאולת פורים שיהיה קרוב לסמוך גאולה לגאולה אומרים המפרשים זאת אומרת שחז"ל גילו לנו פה סוד חודש ניסן זה חודש של גאולה זה ודאי זה פסח זה הגאולה אבל מה התחדש לנו שגם חודש אדר זה חודש של גאולה יש גאולת פסח ויש גאולת פורים ועכשיו כל הגאולות צריכות להתחיל מפורים זה שהבנו אמר עכשיו כל ההתחלות מפורים אבל מה ההבדל בין גאולת ניסן לגאולת פסח, לפורים, בין ניסן והדר. אנחנו רואים, לכל שבט בעם ישראל היה חודש. יש 12 חודשים, כנגד 12 שבטים. למי יש את חודש ניסן? חודש הגאולה. למי יש את זה? לשבט יהודה. למה? משיח בן דוד, דוד, משיח בן דוד, שבט יהודה. הגואל, יש לו את חודש הגאולה, לכן חודש ניסן זה כנגד יהודה. מי אחראי? או מי השורש של חודש אדר? יוסף. אז יש לנו שני משיחים, משיח בן יוסף ומשיח בן דוד. פורים זה כנגד, המלחמה שהייתה בענפים זה כנגד משיח בן יוסף. אבל השורש התחיל מהבחינה שנקראת משיח בן דוד. לכן הייתה התגלות רוחנית של בחינת משיח בן דוד בזמן הגאולה וביטלו את הקליפה הגדולה הזאת שנקראת אמן אבל, אבל הענפים כבר לא צריך כזה גילוי גדול של בחינת משיח בן דוד. מספיק כבר, זאת, אפשר כבר לפעול את הפעולה הזאת בבחינת משיח בן יוסף. אבל נשאל שאלה, מרדכי ואסתר שפועלים את הפעולה הזאתי, מאיזה שבט הם? בנימין. בנימין למי הוא שייך? ליוסף. זה המקרא שהיה הבן של רחל. כל, כל הבנים של רחל הם מבחינת משיח בן יוסף, כל הבנים שלה זה מבחינת משיח בן דוד. לכן, לכאורה, איך מרדכי ואסתר פעלו פעולה בבחינת משיח בן דוד שהם בכלל מצד משיח בן יוסף איך הם פעלו את זה אבל כתוב במגילה ומרדכי איש יהודי שהגמרא אומרת למה הוא נקרא מה זאת אומרת איש יהודי מה חשבנו מה הוא לא יהודי ברור שהוא יהודי מה למה צריך להגיד איש יהודי הוא היה משבט בנימין אבל אמו הייתה משבט יהודה לכן למרדכי יש שייכות עם שבט יהודה כי הוא פועל כזאת פעולה וזה אסתר הבינה, שהוא הולך פה לעשות בירורים של בחינת משיח בן דוד, לכן היא אמרה לו, איך אבוא אל המלך אשר לא כדעת, מה אתה שולח אותי לעשות כאלה בירורים? היא אמרה לו, מה אני משיח בן דוד, אתה רוצה לשלוח אותי לעשות עבודות של משיח בן דוד? זה אסתר מקשה על מרדכי, אבל איפה כתוב שהיא אמרה לו את זה? היא אמרה לו, איך אבוא אל המלך אשר לא כדעת? כדת, גימטריה, 424, בדיוק משיח בן דוד. איך אבוא אל המלך אשר לא כדת, איך אתה שולח אותי לעשות בירורים נגד הקליפה של משיח בן דוד, מי אני? אמר לה מרדכי, מישהו שאל אותך משהו? מי, אם לי יודע אם כזאת הגעת למלכות, תלכי, אל תשאלי שאלות. היא אומרת, טוב, בסדר, אני חייבת, כאשר עבדתי, עבדתי. היא פחדה, היא נבלה, ובכן אבוא אל המלך אשר לא כדת, אתה שולח אותי לעשות בירורים של משיח בן דוד, אני לא משיח, אבל היא טעתה. לכן היא הייתה צר אז זה, זה עומק עומק הדבר, שבאמת בשעתו שקרה הנס הזה, שתלוי את המן, זה היה במדרגה רוחנית מאוד גבוהה, שנקראת סוד האיחוד העילה, בחינות משיח בן דוד. ההתגלות אחר כך הייתה בחודש אדר, בבחינת יוסף, בבחינת איחוד התתה, זה בענפים. היום עוד לא זכינו לעשות את פורים בפסח. פורים בפסח זה כבר גאולה, אי אפשר לעשות את זה עכשיו בפסח. זה, זה, כבר, זה כבר יותר מדי גבוה, כי אז יהיה בבחינת משיער בן דוד. לכן משיער בן דוד יגלה את כל הבחינות האלה ותהיה באמת גאולה, גאולה שלמה. עוד מילה אחת לגבי העניין הזה, מה ההבדל, כמה, יש הרבה הבדלים בין בחינת דוד ובחינת יוסף. צריך לדעת, עיקר המלחמה זה בבחינת יוסף. והרגע, ודוד יבוא וישלים את כל, את, כל, את כל השלמות של הבניין. מה העבודה כמה, יש, אפשר להסביר בהרבה דרכים את ההבדל בין עבודת דוד לבין עבודת יוסף. יש הרבה דרכים. רק נגיד דבר אחד. דבר אחד. העולם הזה, אחד הדברים הכי הכי מבלבלים בעולם הזה, ורבנו אמר, ועכשיו ראוי לי לקרוא ליצר הרע בשם חדש, עמדמה. העולם הזה מלא דמיונות. לכל אדם, בכל מקום. יש אנשים שחושבים שהקדוש ברוך הוא ברא את העולם רק בשביל מיליון דולר בהווה ובשב. זה, זה תכלית בריאת העולם. לכן כל בוקר הם אומרים, הרי אני מקשר את עצמי עם כל המטבעות שבעולם, בפרט עם היורו, תלוי גם איזה, איזה צדיק יש באותו יום, המטבע החזק באותו יום. זה, זה דמיונות. אבל גם כשאדם ברוך השם עולה ומתעלה, גם כן יש דמיונות. כל, כל שאדם נותן בעולם הרגשי שלו מציאות לעולם הזה, באותו רגע, זה דמיון. זה אין את הקדוש ברוך הוא שם. אדם מתפעל מהחיזבאללה או מהחמאס, אז, אז זה גם כן מבחינת ברור המדמה רק זה יותר רוחני יותר דק העבודה שלנו זה נקרא ברור המדמה מה זה ברור המדמה? שבמקום הדמיונות להמליך שם את הקדוש ברוך הוא זה לעלות מהדמיון אל השכל השכל זה אין עוד מלבדו המדמה יש עוד מלבדו מי זה יש עוד מלבדו? איזה ערבי חמאסניק זה, זה יש עוד מלבדו זה, זה המדמה כל העבודה שלנו זה נקרא לשבור את קליפת המדמה ולהרגיש ולה, בתוכנו ולהשיג בתוכנו את המלכות השלמה של הקדוש ברוך הוא שאין עוד מלבדו. זה לשבור את קליפת המדמה זה העבודה של יוסף. יוסף הוא שובר זה הכוח לשבור את קליפת המדמה. זה הגאולה של חודש אדר ועכשיו בפורים שוברים את הדמיונות אחרי שאדם שובר את הדמיונות מתגלה בחינת דוד שמגלה לנו את השכל של הקדושה הוא מגלה לנו את האור האלוקי אה, לגלות את זה ביותר ויותר בעמקות יותר בגדלות להשיג את מלכות השם אבל כדי להשיג את מלכות השם כדי להגיע לבחינת דוד חייבים לעשות את העבודה שנקראת בחינת יוסף מה זה הבחינת יוסף? כל העולם הזה זה תיאטרון זה הכל מה שנדמה לנו שיש פה משהו זה הכל תיאטרון. איך ממליכים את הקדוש ברוך הוא בתוך התיאטרון הזה. שמה זה אומר שהעולם הזה תיאטרון? הכל זה תחפושות. מתחפשים, אדם מתחפש. כל הבגדים, השערות, הכל, הכל הכל זה תחפושות. לא משנה, כל אחד יש לו תחפושות שלו. זה, זה כל הדמיונות שבתוכנו, זה הכל תחפושות. לכן בפורים מתחפשים. לגלות שכל השנה אנחנו מתחפשים. אבל בפורים אנחנו מגלים שזה באמת רק תחפושת. זה נקרא בירור המדמן, זה הבחינה של יוסף, ש... שאנחנו פועלים בעצם בבחינה הזאת של, של יוסף. אז יש לנו בעזרת השם ממחר, יש לנו 48 שעות לצעוק הרבה, אצילני נא מקליפת המן המלא כל השנה. תעזור לי לנצל מהדמיונות, השם תעזור לי להרגיש שאתה קיים. אני הולך בעולם הזה, אני לא יודע, אני מפחד ממשטרה, אני מפחד מהחמאס, אני אוהב, אני אוהב פה את השניצלים, את העוגות קצפת, מה יהיה איתי? כל היום אני רק הולך וחושב על זה. יש כאלה אנשים שמקיימים בדור שלנו, שימעי תיוגת קצפת לנגדי תמיד, זה שעות של הרהורים, של מחשבות, יש כאלה כותבים שירים על זה, זה כבר הסרטים, הוליווד כבר, יש, יש אנשים שיש להם הפקות של הוליווד בתוך המוח. כל זה, זה נקרא הקליפה של המדמה. הבחינה של יוסף שמתגלה בפורים, שזה מה בן יוסף, זה הכוח לשבור את כל קליפת המדמה. צריך לדעת שיש לנו 48 שעות. של הרבה לבקש על הנקודות האלה, כי הזמן הכי הכי ראוי, לה, הכי מסוגל בתפילה, זה 48 שעות של פורים. זה עת רצון מאוד מאוד גדולה. העניין של פורים זה עת רצון מאוד גדולה. אמרנו, אנחנו הולכים, לה, אנחנו נכנסים לזמן של בית המקדש, של האלף השמינית, שערים נפתחים. הרבה צדיקים אמרו, אז זה כתוב, ויואב המלך את אסתר המלכה מכל הנשים, אין מלך הרי אמרנו אלא הקדוש ברוך הוא. ויואב המלך, את אסתר, אישה זה בחינת תפילה רבנו אומר בלכותי מוהרד, הוא אוהב את התפילות שבאות בהסתרת פנים, הוא אוהב המלך את אסתר המכה מכל הנשים, הקדוש ברוך הוא אוהב את התפילות שבאות מתוך ההסתרה יותר מכל התפילות, זה הפירוש של הפסוק. אז עכשיו אנחנו מגיעים ל-48 שעות מאוד מאוד עליונים, צריך לדעת מה שנבקש והכל הכל, הכל אפשר לפעול את זה, יהי רצון שבעזרת השם את פורים נעשה כבר בבית המקדש.